יודע, השיעור הזה הוא בשביל הבר מצווה שלך כולם פה, אתה יודע את זה. בוא, אני שמח אותך במשהו. שמח אותך בסיפור שלא תשכח אותו אף פעם בחיים שלך. טוב כפרה עליך, תשמע אליהו. ברור, אני ספקו. כל הזמן ביוטיוב אותך מספר את הסיפור שהרגע סיפרת לי. זה חיים של אבא. זה מדוק אתה. תקשיבו, אני השבוע יוצא משיעור תורה. בא לי ילד בן 12 וחודשיים. אני מספר את זה, יש לי צמרמורת. איך התרגשתי. אני אומר לי הרב, אני יכול אותך לבד בצד? אמרתי לו, בטח כפרה עליך, אבל למה בכית בשיעור הרבה? הוא אומר, אני חייב לספר לך. אמר לי, אני רוצה להגיד לך משהו. בגיל 11, לפני שנה וחודשיים, אבא שלי היה מתאכזר אליי, מקלל אותי, מבזה אותי, משפיל אותי. ולפני שנה וחודשיים, ביום הולדת שלי, אז בתמימות, הייתי ילד, סכן ילד, אומר לי, שאלתי אותו ביום הולדת שלי, אבא, מה קנית לי מתנה? אז אמר לי, החצוף, זה שעשיתי לך יום הולדת וגוגה וזה, זה כבר מתנה. ולך לא מגיע שום מתנה, אתה ילד רע. לצערי יש גם הורים כאלה, מקווה שאין הרבה. עכשיו הוא מספר לי את זה והוא... ואני אומר לו, ומה, כאילו, מה ומה? אומר לי, ואז החלטתי שאני... זהו, אני לא רוצה להיחד יותר הרב. ואימא שלי גם לא אישה שאוהבת אותי כל כך. אמרתי לו, ומה עשית? אמר לי, ו... אתה יודע, רב, קורונה היה, וזה היה ככה בדיוק יציאה מהסגר האחרון כזה, כאילו... וחזרה לאט לאט לשגרה, וזה... ואז הוא אומר, נעלמתי. שמעת פעם את הסיפור שמישהו נעלם מאיזה מקום ככה וככה בתורה? זה הייתי אני, אומר. נעלמתי. כמה ימים מצאו אותי. ואז הוא אומר לי, הרב, אתה יודע מה אני תכננתי לעשות? אמרתי לו, מה? לעלות לאיזה צוק ולקפוץ. אומר לי, ואני בדרך לשם, ויש לי חבר בכיתה שלי שהוא... אבא שלו ואמא שלו חוזרים בתשובה כמה שנים, והוא כזה עם כיפה, אבל מוריד תשובה לבית ספר כי הוא נהיה דתי. אז אחרי צהריים שהייתי פוגש אותו, הלך עם ציציות בחוץ וזה, ואת הציציות נתן לו הרב רונן שאולו. בשיעור בנתיבות. אמרתי לו, והוא אומר לחבר שלו, אני הולך להתאבד. ואני סומך רק עליך, ואתה אדם מאוד רוחני. הוא אמר את זה בצורה אחרת, מאוד עם אנרגיות חיוביות, משהו כזה. אמר לו, ילד. אמר לו, אני רוצה שתדאג שאני לא, כאילו, שמה שאני, כאילו, שתדאג לי שאחרי שאני נפטר, זה כמו שעושים אזכרה לסבא שלי, וזה ככה יעשו לי. אז הוא אמר לו, שתיזהר, איפה אתה, אני בא, וזה וזה. אמר, לא, זה מאוחר, אני כבר עוד שעה לא פה. אמר לו, טוב, אתה יודע, נכון, עם הציציות, סיפרתי לך על הרב שהחזיר אותי בתשובה, וזה וזה וזה, סיפרתי לך את מי החזיר את אבא שלי בתשובה. אני חייב לשלוח לך סרטון על התאבדות, תראה אותו. שלח לו סרטון התאבדות שלי, כמה דקות. יש לי סרטון על האיסור להתאבד. הוא פתח את זה בטלפון, נכנס ליוטיוב, ראה את האיסור התאבדות, אמר לו, מה, באמת, אוי, וואי, זה, מה אני עושה? אמר לו, תראה, ואבוי, שלא תיגע בעצמך. הוא אמר, טוב, אני לא אעשה כלום. עברו כמה ימים שעות, חיפשו אותו, יום למים מצאו אותו, חזר הביתה. מאז שהוא חזר הביתה, השתבח שמו לעד, הוא במשך שנה וחודש, שנה וחודשיים, אומר, את כל השיעורים שלך ביוטיוב, יש לך 2,000 סרטונים, ראיתי 4,000 פעם, כל אחד ראיתי פעמיים. ויש כאלה שראיתי 30-40 פעם, אם אתה רואה הרבה צפיות, זה אני. טוב. אומר לי הרב, אני רוצה להגיד לך משהו. אני בעוד 10 חודשים נכנס לבר מצווה. אבא שלי, אחרי שנעלמתי, אמר לי שמבחינתו הוא לא מכיר בי יותר. ואימא שלי אמרה לי שלא נסלח לך על מה שעשתה לנו בלב, והקפצת לנו את הלב. אמרתי לו, אז איפה אתה היום?
אומר, היום אני גודל אצל סבתא שלי. אצל אמא של אמא שלי. אמרתי לו, ואני רוצה להגיד לך שני דברים. אחד, להגיד לך תודה שהסרטונים שלך הצילו לי את החיים. דבר שאני רוצה שאם תוכל להיות בבר מצווה שלי, כי אף אחד לא עושה לי בר מצווה. אם תוכל אתה לבוא לבוקר, אם תוכל לבוא לעלילת התורה שלי, אני מאוד אשמח. אתה יודע, אני בכיתי. חיבקתי אותו, נשקתי אותו, אמרתי לו, תקשיב, התפילין עליי, הטלית עליי, כל הסעודה בבוקר, כל מי שתרצה להזמין, מה שתרצה עליי, בעוד 10 חודשים אני כבר קובע ביומן, אני קובע לך בר מצווה בבוקר. אנחנו באים, נעשה לך משהו, משהו, הכי משהו שבעולם, אני מבטיח לך כמו לילד שלי. מה זה בחר? הוא התרגש, אמר לי, תדע לך, אני היום, הייתה לי נפילה. אמרתי לו, איזה? הוא אומר, היום החלטתי שגם הסרטון שלך לא להתאבד לא יעזור, אני מתאבד. ואז החבר שלי, זה שהיה איתי פה, אמר לי, יודע מה, תביא משאלה. תגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, אם אתה עושה למעני איזה משהו, אני נשאר בחיים. אז אמר לו, אם הרב רונן יהיה בבר מצווה שלי, אני נשאר בחיים. הוא אומר לו, הולך לדבר עם הרב רונן, היום יש שיעור בקריית גת. בוא ניסע, תבין, ילד בן 12 וחודשיים, בא עם הבן הזה ואבא שלו, שתם חוזרים בתשובה, אבא והבן הביאו אותו. אז אמר, דע לך, זה שעכשיו הסכמת עשיתי בר מצווה, השארת אותי עוד פעם בחיים. אליאב, אתה היום ילד בר מצווה. אתה יודע מה זה שאבא אוהב אותך, עושה לך שיעור תורה? שיעור תורה, כל שיעור מציל אנשים חיים. אתה מוציא תקציר מזה, אתה מציל משהו חיים. שיעור שלם מציל חיים. היום התחזקו פה בנות באמונה, גברים באמונה, בפחות שנאה, בהבנה מה זה תשעה באב, מה זה להיות יהודי מאמין, מה זה לא לשנוא, לא צריך לשנוא, מה זה להיות אדם מאמין באמת, שהכל לטובה, ומה השכר של מי שעובר, כמה נושאים בשיעור אחד בתוך שעה? כמה נושאים דיברנו עליהם בתוך שעה? וכל אחד לקח איתו פה איזה משהו לעצמו, על עצמו, לחיים שלו, אני בטוח. אתה יודע מה זה מעלת זיכוי הרבים? זו המעלה הכי גדולה בעולם. אתה לפעמים מכין שיעור תורה, ואתה אומר, הוא דרש משהו, היה יפה, אבל לא בשבילי. אבל עמד שם מישהו שהיה צריך את זה. זה הציל אותו. לכן זה נקרא זכות הרבים. אתם יודעים למה זה כתוב? מזכה הרבים ככוכבי השמיים. זה חידוש שראיתי אתמול בלילה. מה זה מזכה הרבים ככוכבי השמיים? מה זה? בשמיים יש כוכבים, נכון? האם הכוכבים זה סימנים איפה דרום, איפה צפון, איפה מזרח מערב, כן או לא? כן. ברור שכן. אנשים מפליגים באונייה, איך היו יודעים איפה צפון, מזרח, דרום? לפי הכוכבים. אומרת התורה, מזכה הרבים ככוכבי השמיים. מי שמזכה את הרבים יכול להפוך אותך ממזרח למערב, מדרום לצפון. הוא מכוון לך את הדרך על ידי שהוא בא לזכות אותך. הוא מאיר לך. הדבר הכי יפה בשמיים זה הכוכבים. הדבר הכי יפה אצל הקדוש ברוך הוא זה מזכה הרבים. סוריאל ג'רבי, אמא שלו, אשתו, כל מי שאחראי לשיעור הזה זה בגדר מזכה הרבים. כי כל אחד פה יצא עם משהו על החיים שלו. כל אחד יצא פה עם תובנות, עם הבנות, עם חוכמה, עם מוסר, עם לקיחה, עם פחות שנאה, עם יותר אהבה, עם המון אמונה על החיים שלו, משיעור אחד. וכל שיעור לפי התוכן והנושא שלו. ולתת לילד מתנה כזו לבר מצווה, שיעור תורה, זה חלום. זה חלום של כל ילד יהודי, תורני, עם דעת, חוכמה, בינה. ואני רוצה להגיד לך שאתה צריך לנשק את אבא ואמא 100 פעם, 1,000 פעמים, שזיכו בבר מצווה שלך לעשות לך איזה מתוק, איזה מתוק, תן לו. צורי, תן לו אחד חזק. צורי חזק! צורי יותר חזק! מזל טוב! מזל טוב! היום, יום, מולה!